בין האפשרויות המתקדמות יותר של זום, ניתן לכתוב על גבי המסך בזמן ביצוע שיתוף מסך, כתיבה על מסך לבן, חלוקה לחדרי עבודה ויצירת סקרים. על מנת לשתף מסך, יש ללחוץ על הכפתור הירוק בתפריט הניהול Share Screen, ויש לבחור את המרכיב אותו תרצו לשתף. במקרה הזה אבחר במצגת. כעת, על מנת לכתוב על גבי המסך, יש בתפריט ניהול שיתוף המסך העליון את האפשרות שנקראת Annotate. בלחיצה על Annotate נפתח בר ניהול ובו אפשרויות שונות. האפשרות הראשונה היא האפשרות תמיד לחזור אל העכבר שלנו בתצורה המקורית שלו. באפשרויות הכתיבה ניתן לבחור את תיבת הטקסט, במידה ונרצה להקליד מסר מוקלד וכתוב על גבי המסך. ניתן גם להניע אותו להיכן שנרצה. ניתן לבחור את אייקון העיפרון במידה ונרצה לצייר על גבי המסך לסימון או הדגשה חופשית של תוכן. באנוטציה זו ניתן להחליט את סוג הסימון, עיפרון, עיפרון נעלם, מרקר או עיפרון הקסם שיוצר צורות מדויקות. נבחר את העיפרון, את סוג הקו ונצייר על גבי המסך. עיפרון הקסם לעומת זאת יצייר ויעלם לאחר כמה שניות. מרקר ניתן להשתמש להדגשה ואת העיפרון החכם ניתן להשתמש בו ליצירת צורות מדויקות. עוד ניתן ללחוץ על האפשרות של העיפרון במידה ונרצה להשתמש בצורות שכבר קיימות כאן, כמו למשל עיגול, חץ וכו'. אייקון ה-V מאפשר לנו לבחור מדבקות, במידה ונרצה להדביק מדבקה עם צורה שמוגדרת מראש, למשל סימן שאלה. שימוש באייקון הספוטלייט מאפשר לנו להחליט איך אנחנו רוצים שהעכבר שלנו ייראה בזמן שיתוף המסך. אנחנו יכולים לקבוע שהוא יהיה עם מין נקודה אדומה שעוקבת אחרי העכבר שלנו, על מנת להדגיש היכן העכבר שלנו נמצא בזמן שיתוף המסך, בעיקר כדי שהמשתתפים יוכלו לראות אותו יותר טוב, או לשנות את צורתו לחץ. כמובן ניתן תמיד ללחוץ על המאוס העליון, וזה יחזיר את העכבר שלנו למצב המקורי. ניתן להשתמש במחק, במידה ונרצה למחוק אנוטציות ספציפיות, ואף ניתן ללחוץ על פח האשפה, clear all my drawings, וכל האנוטציות יימחקו בבת אחת. כמובן ניתן להשתמש בחצים של ה-undo ו-redo, במידה ואנחנו רוצים לחזור אחורה או קדימה. ניתן לשמור את כל האנוטציות שיצרנו על גבי המסך, וכמובן לסגור את הבר. אפשרות נוספת לכתיבה חופשית אינה שימוש בווייטבורד. הווייטבורד מאפשר לנו כתיבה שאיננה תלויה בשיתוף מסך. על מנת לעשות זאת, ניתן ללחוץ בתפריט ניהול הפגישה על ווייטבורד. אך קודם, ממליצה ללחוץ על החץ הקטן שמופיע ליד האפשרות הזו, ולסגור את המתג לכך שמשתתפים יוכלו לבצע שיתוף של לוח לבן בזמן המפגש. על מנת למנוע מצב בו ייכנס גורם עוין לפגישה, ויפגום בפגישה ביצירת לוחות על המסך עם חומרים פוגעניים. ניתן לסגור את החלון וללחוץ על ה-whiteboards. לאחר הלחיצה, ניתן להחליט האם אנחנו רוצים ליצור לוח חדש, או לבחור לוח שכבר השתמשנו בו בעבר.
בנוסף, ניתן ללחוץ על טמפלייטס במידה ונרצה לראות טמפלטים שזום יצר מראש. לטובת הדוגמה, ניצור לוח חדש. לאחר הלחיצה, ניתן לבחור האם אנחנו רוצים שהלוח שלנו יהיה collaborating, כלומר גם משתתפי הפגישה יוכלו לכתוב על הלוח הלבן שלנו, או presenting, במידה ואנחנו, ההוסט של הפגישה, נרצה רק שאנחנו נוכל לכתוב עליו. בנוסף, ניתן לסמן ב-V, במידה ונרצה שלמשתתפים שלנו תהיה גישה ללוח הלבן גם כשנסגור אותו. נלחץ על Create לפתיחה. לאחר יצירת הלוח, הוא ייפתח עם רקע לבן ונקודות כברירת מחדל. אם נרצה לשנות את הרקע הזה, ניתן ללחוץ על More, Preferences, Grids, וכאן ניתן לשנות את זה למשבצות או ללא רקע כלל. לשם הדוגמה אבחר ללא רקע. בבר האפשרויות של הלוח הלבן, ניתן להשתמש בעכבר בתצורתו הטבעית או בכף יד. בנוסף, ישנו את העיפרון, בו ניתן לבחור האם אנחנו רוצים עיפרון רגיל, מרקר, מחק, לבחור את סוגי הקווים שלנו, צבע ועיפרון קסם. למשל, אבחר בעיפרון, אשנה את צבעו לאדום ואבחר את עובי העיפרון. ניתן לבחור גם צורות שקבועות מראש, אם זה עיגול, ריבוע או חצים. ניתן גם ללחוץ על All Shapes במידה ונרצה לראות צורות נוספות. נלחץ על הצורה ולחיצה ארוכה על גבי המסך תוך מתיחה ושחרור. ניתן כמובן להניע את הצורות על גבי המסך. עוד ניתן לראות קווים וחצים אשר צורתם מוגדרת מראש וגם להם אפשר להחליט על צבעם. שוב, לאחר הבחירה, לחיצה ארוכה על גבי המסך ומתיחה, וניתן לשנות את מיקומו, כולל אפשרויות עריכה נוספות. ניתן גם לבחור את תיבת הטקסט, במידה ונרצה להקליד תוכן מוקלד על גבי המסך. גם את האפשרות הזו ניתן לסמן ולערוך, כמו למשל גודל, בולד וכו', וגם את התוכן ניתן להניע ולמקם על גבי המסך. אפשרות נוספת היא סטיקי נוטס, במידה ונרצה להדביק פתק עם מסר כלשהו, ניתן לבחור את הצבע שלו ולמקם אותו על גבי המסך. ולכתוב בו תוכן לבחירתנו. ניתן גם לבחור כאמור גודל ולהוסיף כל מיני אייקונים. ניתן גם להוסיף הערה. לאחר הלחיצה על ההערה, העכבר שלנו ישתנה לבועית עם פלוס, אותה ניתן למקם על גבי המסך ולהקליד את ההערה שלנו. לסיום ניתן ללחוץ על קומנט. כעת ההערה שלנו תופיע על גבי המסך. עוד באפשרויות הניהול ניתן לבחור את האופציה של פריים, במידה ונרצה להוסיף מסגרת כלשהי ללוח שלנו. המסגרת יכולה לתחום את האזור שבו אנחנו רוצים ליצור את הלוח שלנו, אם אנחנו רוצים שהוא יישאר בממדים מסוימים. ניתן גם להוסיף טמפלייט מהטמפלטים המוכנים של זום, כפי שראינו בהתחלה. ניתן להעלות ללוח הלבן שלנו קובץ PDF או תמונה, עליהם ניתן לכתוב. אבחר במקרה הזה מאמר, PDF. המאמר ייטען, אוכל למקם אותו על גבי הלוח, ואף לעבור
בין העמודים שלו בתפריט העליון. גם על המאמר ניתן לסמן, למשל עם עיפרון, ואף להוסיף צורות. שימו לב שברגע שתעברו בין העמודים, הסימונים יישארו, ולכן כדאי להסיר אותם לפני שאתם עוברים לחלונות הבאים. בנוסף, ישנן אפשרויות נוספות בלוח הלבן, כמו יצירת מפת חשיבה, טבלה, טבלת משימות, או משימות על גבי הלוח, ולמכירים גם הטמעה של תוכן חיצוני. אציג במקרה הזה את הקנבן. על מנת להציג אני אצור עמוד חדש, אלחץ על More Tools, קנבן, אלחץ על גבי הלוח, וכעת התווספה לי טבלה. בטבלה יש עמודות שניתן כמובן לשנות את הכותרת שלהן ולהוסיף משימות. את המשימות האלו ניתן להקצות למישהו מסוים, להגדיר להן זמנים בלוח השנה וסטטוס טיפול. את הלוח ניתן לייצא באמצעות לחיצה על ה-More, Export, ולבחור את סוג הייצוא, PDF, תמונה וכו'. לסיום השימוש בלוח הלבן, ניתן ללחוץ על Close Whiteboard. אפשרות נוספת להעלאת המעורבות של הסטודנטים בזמן שיעור מקוון היא חלוקה לחדרים. החלוקה לחדרי עבודה יכולה להיות חלוקה אוטומטית ורנדומלית, ידנית על ידי המרצה, או לאפשר למשתתפים לבחור את החדר הרצוי. בנוסף, ישנה אפשרות להשתמש בחלוקה מראש, אך אפשרות זו זמינה במידה ותדעו מראש את פרטי חשבונות הזום של הסטודנטים. על מנת להשתמש בחלוקה לחדרים, יש לבדוק מבעוד מועד כי אפשרות זו זמינה לשימוש בחשבונכם באמצעות כניסה לחשבון הזום האוניברסיטאי שלכם באתר הרשמי של זום, יש ללחוץ על Settings בתפריט השמאלי, ולאחר מכן In Meeting Advanced. כעת יש לגלול עד למציאת ההגדרות של Breakout Rooms. שימו לב כי המתג פתוח, ואף רצוי לבחור את כל האפשרויות שנמצאות בהקשר לחלוקה לחדרים. במידה ושיניתם הגדרה מסוימת, יש לוודא כי לחצתם על Save. בזמן הפגישה, יש ללחוץ בתפריט הניהול התחתון על הכפתור של Breakout Rooms. כעת, יש לבחור בסוג החלוקה, איזו חלוקה רצויה, חלוקה אוטומטית, ידנית על ידי המרצה, או חלוקה על ידי המשתתפים. מכיוון שהחלוקה הרנדומלית היא הנפוצה ביותר, אותה אדגים בסרטון זה. יש להסתכל על מספר המשתתפים בפגישה בחלק התחתון של החלון, ועל פי זה ניתן להחליט לכמה חדרים תרצו לחלק. במקרה הזה אבחר זוגות בכל חדר, ועל כן אצור 2 חדרים. אלחץ על Create. כעת, ניתן לראות שאנחנו בעמוד ניהול החדרים, אך not started. חדרים עדיין לא הופעלו עבור הסטודנטים. בחלון הביניים ניתן להחליט האם אנחנו רוצים להזיז את הסטודנטים מחדר לחדר, או להחליפם בסטודנט אחר. עוד ניתן לשנות את שמות החדרים, במידה ונרצה. ניתן להוסיף חדר במידת הצורך. החליט כרגע להחליף בין סטודנטית ב' לסטודנט א' מרום 2. לחץ על Exchange ולאחר מכן על שם הסטודנט איתו ירצה להחליף. וכעת ניתן לראות שהם התחלפו. באותו המצב ניתן ללחוץ על Move to ולהעביר לחדר השני. כעת, אחרי שהחלטתי שהחדרים שלי נראים כפי שרציתי,
אלחץ על Open All Rooms, ובזאת אפעיל את החלוקה לחדרים גם עבור הסטודנטים. כעת, כל סטודנט יקבל מסך בו עליו לאשר את הכניסה לחדר. במידה והסטודנט לא יצטרף, תוכלו לראות שכתוב על יד השם שלו Not Joined. מי שלא יצטרף, כמו בדוגמה הנ"ל, עדיין יישאר בחדר הראשי. כעת, ניתן לראות שסטודנט א' אישר את הכניסה לחדר מספר 1, אך היתר עדיין לא אישרו, וגם הם עדיין מופיעים בחדר הראשי. כעת נוכל לראות שרק אני נמצאת בחדר הראשי, יתר הסטודנטים עם סטטוס ירוק, ועל כן ניתן להבין מכך שכולם אישרו את הכניסה לחדרים. לאחר הצטרפות הסטודנטים לכל חדר, ניתן אף לראות את הסטטוס של הפעילות שלהם, מבחינת האם הם מפעילים מיקרופון, האם הם מפעילים מצלמה. ניתן גם ללחוץ על Join, במידה ואנחנו כמרצים נרצה להצטרף לאחד החדרים. ניתן גם ללחוץ על Broadcast, במידה ונרצה לשדר לכל החדרים הודעה כתובה או הודעה קולית. לשם הדוגמה, אצטרף לרום מספר 2. אלחץ על Join ואאשר את המעבר. כעת נוכל לראות שהצטרפנו לחדר מספר 2, ואף נראה זאת בשם הפגישה משמאל למעלה. נוכל גם לראות שהתפריט הניהול שלנו השתנה בהתאם. נוכל כמובן להפעיל את המיקרופון, את המצלמה, לשתף מסך וכו'. אם נרצה לעזוב את החדר נלחץ על Leave Room, וכאן נוכל לבחור האם אנחנו רוצים לסגור את כל הפגישה לחלוטין עבור כולם, רק לעזוב את הפגישה ולהשאיר את הסטודנטים, או רק לעזוב את החדר ולחזור אל החדר הראשי. על מנת לסיים את החלוקה לחדרים והחזרת כל הסטודנטים לחדר הראשי, לחצו על Close All Rooms ואשרו זאת. כעת, לכל משתתף תופיע הודעה על גבי המסך כי יש באפשרותו ללחוץ על כפתור שיחזיר אותו לחדר הראשי באופן יזום, או שניתן לראות בחלון ניהול החדרים, בסוף 60 השניות כולם יחזרו באופן אוטומטי אל החדר הראשי. כעת כל הסטודנטים חזרו לחדר הראשי, ניתן לסגור את חלון ניהול החדרים ולהמשיך את הפגישה כרגיל. במהלך פגישה בזום ניתן ליצור סקרים גם בזמן אמת וגם מראש. זאת על מנת לפתוח נושא, לסכם נושא או לבחון את רמת הידע של הסטודנטים בהקשר לחומר הנלמד, העלאת שאלה לדיון או הצגת נתונים סביב סוגיה לדיון כיתתי. אם מכינים את הסקרים מראש, ניתן להפעיל אותם בזמן הרצוי ובהתאם לקצב ההוראה והלמידה בפגישה. יש לוודא תחילה בהגדרות חשבון הזום שלכם כי האפשרות להשתמש בסקרים מופעלת, ואף לסמן ב-V את האפשרות למענה אנונימי במידה וזהות המענה איננה רלוונטית לשאלות שתשאלו. על מנת להכין מראש את השאלות, יש להיכנס למיטינגס בחשבון הזום האוניברסיטאי שלכם, למצוא את הפגישה הרלוונטית לה אנחנו רוצים ליצור את הסקר, ללחוץ עליה, וללחוץ על פולס בתפריט העליון. גם אם יצרתם פגישות ברכיב הזום במודל, עדיין תוכלו לראות את הפגישות האלו בחשבון זום האוניברסיטאי שלכם, באתר הרשמי של זום. כדי ליצור את השאלון, יש ללחוץ על Create, ובחלון שנפתח ישנן שתי אפשרויות. אם נבחר בפולס, תהיה באפשרותנו ליצור או שאלה בחירה, או שאלת בחירה מרובה. אם נבחר ב-Advanced, נוכל לראות סוגים נוספים של שאלות, כמו דירוג וכו'. במקרה הזה אבחר ב-Advanced. Next. וכעת ייפתח חלון, בו עליי לבחור מה יהיה שם השאלה, מה יהיה סוג השאלה, ועל פי הסוג ייפתחו האפשרויות אותן נצטרך למלא. במקרה הזה אשאיר את שאלת הבחירה, ניתן להוסיף אפשרות נוספת,
אוקיי. בנוסף, ניתן להחליט האם המענה על השאלה הזו יהיה חובה, האם הבחירה תיפתח כדרופ דאון או כתצוגה כמו שהיא, והאם לאחר מכן תרצו לחלק לחדרים. ניתן בנוסף להוסיף תמונה אם תרצו. ניתן בלחיצה על more לשכפל את השאלה או למחוק אותה. במקרה הזה אשאיר אותה כמו שהיא. אלחץ על add question להוספת שאלה נוספת, ובמקרה הזה אראה שהשאלה הראשונה שיצרתי כבר התווספה, ואף ניתן לערוך אותה במידה וארצה. בסוג השאלה הבא, אבחר אפשרות של דירוג. כעת, הזנתי את השאלה ואת הסעיפים אותם ארצה שהסטודנטים ידרגו. בעמודת ה-columns עליי להגדיר מהן העמודות אותן ידרגו הסטודנטים. במקרה הזה אגדיר כעת, יש לי את הסעיפים אותם ארצה שידרגו, יש לי את הסימון מה כל עמודה מייצגת, וניתן להוסיף שאלה נוספת במידת הצורך. הפעם אבחר בשאלה מסוג Matching. שאלת Matching תראה לנו משפט, ולאחר מכן תיבה שבה אפשר לפתוח ויהיו שם אפשרויות לבחירה. לאחר הזנת המשפטים אותם ארצה שהסטודנטים ישלימו, ב-Possible Answers אזין את התשובות שיוכלו לבחור הסטודנטים. כמובן שאצרף גם תשובות שאינן נכונות. אוקיי. יצרתי את שלושת השאלות שלי, ואלחץ על Save. לאחר יצירת השאלון, ניתן לראות מתי יצרתי אותו, האם השתמשתי בו כבר, ומה הסוג שלו. כעת, במעמד הפגישה, אוכל לראות את השאלון הזה ממתין לי. שימו לב, יצרנו את השאלון הזה עבור הפגישות שמתקיימות בקורס הזה, קורס הדרכה בזום, ועל כן, רק בפגישות שקשורות לקורס הזה, אוכל לראות את השאלון הזה. כך שאם יצרתם שאלונים לקורסים אחרים, אל חשש, זה לא ייצור בלבול. תוכלו לראות את השאלונים השייכים לכל קורס בנפרד. כעת, במעמד הפגישה, כשיגיע הרגע בו ארצה להפעיל את הסקר, אלחץ בתפריט הניהול התחתון על פולס. השאלון יופיע לי באפשרויות, ואוכל לראות גם כמה שאלות יש בשאלון שלי. להפעלתו אלחץ על Launch. כעת, בחלון הניהול, אוכל לראות את השאלות שיצרתי, והאם יתקבל מענה עליהן. אוכל לראות כמה מהסטודנטים ענו על השאלות ומה האחוז. אף אוכל גם לראות כמה זמן השאלון מופעל כרגע. אם נרצה לראות איך זה נראה מצד הסטודנט, נוכל לראות שהחלון מופיע על גבי המסך שלהם, וניתן לסמן את התשובות. אענה על השאלות.
ולאחר מכן הסטודנט לוחץ על Submit. כעת נחזור לתצוגת מרצה, ונוכל לראות כבר כי 3 סטודנטים מתוך 4 שנמצאים בפגישה ענו על השאלות, ואף נוכל לראות את התוצאות נכון לעכשיו. אם נרצה להמתין עד שכולם יענו, אפשר להמתין. אם לא נרצה, אפשר כבר עכשיו ללחוץ על End Poll, ואף נוכל ללחוץ על Share Results, במידה ונרצה להראות לסטודנטים את התוצאות. אם נראה את זה בתצוגה של סטודנט, לכל סטודנט יופיע החלון, ובו התוצאות כפי שהמרצה רואה אותן. נחזור לתצוגת מרצה. במידה ונרצה לסיים, נלחץ על Stop Sharing. בנוסף, ניתן להחליט האם אנחנו רוצים להפיץ את הסקר שוב, או לייצא את התוצאות לקובץ חיצוני מהזום. במידה וסיימנו עם הסקר, ניתן לסגור את החלון ולהמשיך בפגישה כפי שהיא. לכל שאלה, ניתן ליצור קשר עם צוות וירטואל גם במייל וגם בטלפון למענה בכל הסוגיות הקשורות להוראה מרחוק, גם בהקשר לזום וגם בכלל. בהצלחה, תקופה שקטה ובטוחה לכם ולמשפחותיכם.